אנסטסיה גורבנקו, בפעם השנייה ברציפות, אלופת אירופה. ספרי לנו מה עובר עליה כרגע. האמת שאני לא מאמינה עדיין, וידעתי שאני יכולה לשמור על המקום שלי, גם ידעתי שזה הולך להיות מאוד מאוד קשה וצפוף. אני שמחה שהצלחתי לעשות את זה. הייתה עונה מאוד מאוד לא פשוטה, ויכול להיות לסיים אותה ממש עם חיוך. כי העונה שלי באמת הייתה מאוד לא פשוטה, בעיקר מנטלית. היו לי הרבה משברים ועברתי הרבה דברים, אבל באמת הצבתי לעצמי מטרה בחודש האחרון לשמור על המקום שלי, ואני גאה בעצמי שהצלחתי לעמוד במטרה הזאת. ראיתי את השחייניות לידך, אני מניח, תוך כדי המסחה. ידעת איפה את בערך שם שאת מובילה מההתחלה? ידעתי שבמאה הראשון הסתובבתי ראשונה. זה כזה הלחיץ אותי קצת וגם התרגשתי מזה. אבל אחר כך באמת פשוט לא ראיתי, כי הייתי כזה במסלול 2 וכולן היו באמצע. אז פשוט נלחמתי עם עצמי שם עד הסוף. כן, ועדיין אני יודע שרצית מאוד לשבור את השיא האישי שלך, אז הנה, זה מטרה לשנה הבאה. כן, השיא האישי באמת אני מחכה לשבור אותו שנה הבאה. יש לי עוד הרבה מה לשפר והרבה מה לעשות בהמשך. עכשיו אני הולכת לקחת קצת חופש, אני אפילו לא מאמינה שזה הגיע הרגע הזה. ואני רוצה להודות לכל מי שצפה, עודד, כמובן לכל הספונסרים שתומכים בי כל הזמן, לאגודת הבית שלי, מכבי קריית ביאליק, ולאיגוד השחייה בישראל. תודה לכל מי שתמך בי לאורך כל הדרך, וכמובן למשפחה האהובה שלי גם. כל הכבוד, אנסטסיה גורבנקו, אלופת אירופה, תודה. תודה רבה.